שלום, אני יובל, מנחה מיינדפולנס במכבי TV. אני שמח שהצטרפתם אליי לתרגול של הכרת תודה. את התרגול הזה כדאי לעשות בשכיבה, אם לא תאבדו כחרנות. אפשר לתרגל גם בישיבה נוחה. לתרגול בשכיבה כדאי לשכב על הגב, לשים כרית קטנה מתחת לראש ועוד כרית מתחת לברכיים, את הידיים רפויות לצד הגוף ורגליים ישרות. לתרגול בישיבה, פשוט שבו בנוח. התרווחו בתנוחה. ודאו שהגוף יהיה רפוי ונינוח, ועם צלצול הפעמון, אנחנו נתחיל בתרגול. בואו ניקח נשימה עמוקה. ועם הנשיפה נרפה, ונתרווח לנו בתנוחה, ונעצום את העיניים ברכות. אם תרצו, השאירו אותן פקוחות מעט, בוהות קדימה ולא מתבוננות. את תשומת הלב נביא אל הרגע הזה כאן ועכשיו, וקודם כל אל תחושות הגוף. שימו לב אם יש אי נוחות או מתח בגוף, אפשר להרפות, אפשר לזוז מעט. לתת לגוף לבחור את התנוחה שבה הוא נח בטבעיות ובלי מאמץ. הרפו מתח מהכתפיים, מהשכמות, הגב התחתון והבטן. הרפו מתח גם מהידיים, כפות הידיים, הרגליים וכפות הרגליים. נרפה גם את שרירי הפנים. המון מתח מצטבר בפנים בלי שנשים אליו לב. אם אפשר, הפה סגור והלסתות רפויות, הלחיים, הגבות, המצח, נרפה. ניקח עוד נשימה עמוקה, עם הנשיפה נרפה. נחוש את משקל הגוף שוקע אל המזרון, אל הכיסא, נוודא שהגוף רפוי ונינוח. מכאן נשתדל שלא לזוז. אם עולה בנו רצון לזוז, רק נשים לב. ונראה, אולי אפשר להישאר בלי תנועה. אם תמצאו לנכון, אפשר לשנות תנוחה ולהקל על הגוף. זה לא פוגע בתרגול, רק השתדלו שזה יהיה מתוך בחירה מודעת, ולא כתגובה אוטומטית. בשלב הראשון נביא את תשומת הלב אל הנשימה שלנו, כמו שהיא. תנו לנשימה לזרום בטבעיות. תנו לגוף לנשום כמו שהוא רוצה. נשימה שנושמת את עצמה. רק נתבונן ונשים לב, איך הגוף שלי נושם עכשיו? איך השאיפה ואיך הנשיפה. בתרגול הזה, ביחד עם תשומת הלב לרגע הזה, כאן ועכשיו, נטפח התבוננות מיטיבה עם עיניים טובות והכרת תודה על הטוב שישנו במציאות. לא נייפה את המציאות ולא נהפוך אותה לברודה. לא נמציא, אלא נמצא. נמצא את מה שטוב ומיטיב וקיים כאן ועכשיו, אמיתי. אז איך הנשימה שלי עכשיו? איך השאיפה? איך הנשיפה? שימו לב איך האוויר נכנס, איך הוא יוצא. נשימה טבעית. בואו נוסיף להתבוננות הזו איזה חיוך קטן של הכרת תודה. הנה שאיפה והאוויר נכנס, איזה יופי שהאוויר נכנס. הנה נשיפה והאוויר יוצא, איזה יופי שהאוויר יוצא. איזה יופי שיש נשימה בגוף שלי. לא מובן מאליו, נכיר תודה. הנשימה שלי בדיוק כמו שהיא. מאפשרת לי את החיים שלי, בלעדיה. הקיום שלי לא היה אפשרי. כמה טוב שיש לי נשימה. נכיר תודה. שיש לי שאיפה. שיש לי נשיפה. תודה. שימו לב לתחושות הגוף. מגע הכיסא, המזרון, הרצפה. תחושות הגוף.
איזה יופי שיש לי גוף, שיש בו תחושות, שיש בו נשימה. זה החיים שלי. השאיפה מכניסה אוויר לריאות, החמצן נספג בדם, הלב הפועם, יוצרת לחץ הדם, מזרים חמצן אל התאים, חילוף חומרים מהתאים לדם, והם יוצאים בנשיפה החוצה. בגוף שלי מתרחשים אלפי תהליכים שמקיימים ומאפשרים את החיים שלי, בלי שאני בכלל שם או שמה לב. הקיום שלי מתאפשר בזכות הגוף הזה שמתפקד כמו שהוא, ולא צריך להיות אחרת. לא מובן מאליו. נכיר תודה. כמה טוב שיש לי גוף שמתפקד ופועל כמו שהוא, ומאפשר לי את החיים שלי כמו שהם. תודה. שימו לב לתשומת הלב, לעצם היכולת שלנו, להתבונן, לחשוב, לשים לב. איזה פלא! לא מובן מאליו שיש לי את היכולות הללו, לראות, לחשוב, להתבונן. איזה דבר מופלא הוא התודעה האנושית שלי. כמה טוב שהיא פועלת אצלי ומאפשרת לי לשים לב לנשימה, לתחושות הגוף, להכיר תודה. הקיום שלי מתאפשר בזכות התודעה שלי, שמתפקדת בדיוק כמו שהיא, ולא צריך להיות אחרת. נכיר תודה. לא מובן מאליו. כמה טוב שיש לי נשימה וגוף ותודעה שמאפשרים לי להיות כאן היום ולתרגל, להכיר תודה. בואו נמשיך להתבונן ונראה שיש כאן עוד אוסף שלם של תנאים ונסיבות שמאפשרים לי את התרגול הזה ואת החיים שלי בדיוק כמו שהם. החדר בו אני יושב או יושבת, מישהו הרי הכין ובנה אותו. כמה טוב שיש לי את האפשרות להיות בו. החשמל והמחשב, האינטרנט, כל אלה קיימים ומאפשרים לי לתרגל. לא מובן מאליו, זה תוצאה של מאמצים של המוני אנשים לאורך שנים רבות. ישבו על זה לרגע, והכירו תודה שיש לנו את כל השפע הזה. נכיר תודה על האפשרות שלנו לשהות במבנה בו אנו עכשיו. הבניינים שסביבנו, הכבישים, החשמל, החוטים, מישהו הרי הכין אותם. תוצאה של עבודה ומאמץ של המוני אנשים. לא מובן מאליו שיש לנו את התנאים הללו. נכיר תודה. למבנה, לחשמל בחוטים, למים בצינורות, לאוכל במקרר. כל כך הרבה תנאים מתקיימים ותומכים ומאפשרים לי את החיים שלי כמו שהם. את התרגול הזה כמו שהוא. כל כך לא מובן מאליו. נכיר תודה. ובואו נחשוב על אנשים. האנשים שסביבנו. כל כך הרבה גברים, נשים, יקרים, יקרות, לחיים שלנו. בני המשפחה וחברים קרובים. תומכים בנו ובחיים שלנו כמו שהם. לא מובן מאליו שהם מצויים בחיינו. נכיר תודה להם, לכל אחד ואחת מהם, ולתמיכה שלהם בנו. אפשר להרחיב את המעגל ולראות עוד ועוד אנשים. את אלה שתומכים, באלה שתומכים בנו, ואלה שתומכים בהם, והלאה והלאה. מעגלים מתרחבים עוד ועוד, כל כך הרבה אנשים מאפשרים לנו את החיים שלנו. מי שגידלו את האוכל שאכלנו, בנו את הבניינים והכבישים, המציאו ופיתחו מכשירים ואמצעים ועוד ועוד ועוד. רשת שלמה, סבוכה ועצומה של אנשים מאפשרים את החיים שלנו כמו שהם.
עולם ומלואו. לא מובן מאליו השפע הזה. נכיר תודה. בואו נחשוב על אוסף התנאים, הנסיבות, האירועים והאנשים שאפשרו לנו להיות כאן היום ולתרגל. רשת שלמה של אירועים בעולם שאני חלק ממנה. מאפשרת לי את החיים שלי כמו שהם. מאפשרת לי להיות כאן היום ולתרגל. נכיר תודה. זה לא מובן מאליו. נודה לעצמנו שאפשרנו לנו את הדקות האלה של התבוננות, של תשומת לב, של הכרת תודה. נודה לגוף שלנו, עם הנשימה והתחושות, תהליכי הגוף והתודעה, שקיימים ומאפשרים את החיים שלי והתרגול הזה. נודה לרשת עצומה של תנאים, גורמים, נסיבות, אנשים, אמצעים ואירועים שאפשרו לכל זה לקרות. לרגע הזה להיות כמו שהוא. בדיוק כמו שהוא, לחיים שלי, להיות כמו שהם. עולם ומלואו ואני חלק ממנו. נתבונן במציאות, עם לב פתוח, הכרת תודה, בלי לצפות שיקרה דבר כזה או אחר. עוד מעט אני אצלצל בפעמון וזה יסמן את סוף התרגול. אבל אם נדרש עוד רגע או שניים זה אפשרי. לא צריך למהר. סיימו כשיתאים. חזרו לפעילות בעדינות ובהדרגה, נסו לשמור להמשך היום וגם הלאה. על עיניים טובות והכרת תודה למה שקיים ומיטיב. תודה. תודה רבה שתרגלתם איתי. בואו והצטרפו אלינו לתרגולים נוספים וסדנאות המיינדפולנס של מכבי TV.